אני מגלומן של ידע, סקרן מטבעי, תובע בסרטי טבע, חוקר ומגלה את המוגלה בפצע. ולהגיד אישה שלי זה טעות. את אישה, אבל אין עלייך בעלות. אישה שלי את יפה כמו בובת ראווה בחנות, אבל חיה, לא בובה, לא ראווה, את לא מוצגת, את בעלת בחירה. טורפת, אוכלת, כובשת עולם שאותו ביחד ננצח. בובת ראווה בחנות קטנה ומטריפה, אבל את יותר מצמח. ביחד נבין שהאח חזק שורד, זה מה שהאח חלש צורח, ונחיה ביחד לנצח. יפה שלי, אני אוהב אותך ואני כל כך מתגעגע. חשבתי עליך כל נסיעה שכמעט עשיתי תאונה בכביש גאה. ומה עשית היום? איזה כיף, אני שמח לשמוע. מה אני עושה מחר? אני בלימודים, אשתגע. כי מ-1 עד 10 אני מרגיש 100 אהב. המאהב שלך. טוב יפה שלי, נדבר מחר יהיה ענק. נדבר מחר יהיה ענק. מחר נחת עליי כל כך חזק, כי עבר יום והזוגיות שלנו העלתה אבק. אפתח נגדך תנועה שלמה של מאבק, עשה מהפך, זרקת אותי לזבל אבל את תשפח, וכמה שזה כואב, אמרת שדורותי מחבב. אולי את תשפח אבל לעולם לא אשיג לך לב. אנחנו מתאימים, אני גופה ואת אקדח. לא היה לך נוח אז ישר ברחת, כמוני אף אחד בחיים לא יאהב אותך. מחלום נהיה סיוט, מהצלחה הפך טעות, מלנצח לאהוב אותי הפכת אותי לסתם עוד שטות. ועוד כמה שנים, ועוד כמה שנים, אפילו לא תחשיב את זה שהיינו חברים. היית קטנה וזה לא נחשב, אפילו שנפלת מגן עדן לא כל כך כאב, לפחות לא כמו שאני מרגיש עכשיו. כי אם באמת היית אוהבת לא היית הולכת ככה סתם, באת ונעלמת כמו הקסם הכי מסוכן. ואני כאן, בוגד בך עם שלישייה, אני כאב לב ואכזבה, כל השלושה, כל השינה שהדרת מעיניי. כל בוקר מקווה שהלילה חשבת עליי, והלוואי שהייתי מקבל הודעה, במקום זה חסמת אותי ולא נתת סיבה. ואני מתחזק למרות שחזרתי ממך בלי תשובה. היינו מתאימים כמו פאזל, יא חתיכה. עכשיו הלב שלי פנוי להרכבה, מיליון חתיכות שפיזרת על הרצפה. היי, אני פשוט הגעתי הביתה אתמול וכזה פשוט הרגשתי שלא אמרתי כלום בשיחת פרידה, אז כאילו, את יודעת, אולי נתקשר אלייך או שכזה ניפגש לעוד שיחה אחת. הלו? תקשיב, אני קודם כל מבקשת סליחה. אין יום שאני לא חושב עלייך, אין יום שלא בוכה. אני יודעת שזה קשה וגם לי קשה. זה היה קשה לך להבטיח הכל ואז לוותר עליי פתאום? אני יודעת שזה היה פתאומי ולא במקום. עבר כל כך הרבה זמן וכואב לי בדיוק כמו באותו יום. וכל החלטה שקיבלתי הייתה בשבילי. זה באמת כלום שאתה עשית. זה כל מה שלא עשיתי, פשוט תגידי אתה טעית. אני מתנצלת על הכל. ולדעתי כרגע בשביל ששנינו נוכל לעבור הלאה, להפסיק את הקשר זה ההחלטה הכי טובה. ההחלטה להפסיק את הקשר לא נתנה לי הפסקה. אני בוכה ואת צוחקת. אני ברווז, את המטווח. שאלה אחת אלייך. מה כל כך מצחיק אותך? מצחיק אותך שאני מלא פחדים? שהבטחת לי שלא נריב אם לא נצליח להשלים? זה מצחיק אותך? והייתי גם צוחק, אבל אין לי עם מי. זה מצחיק אותך? נהנית לשחק בלאהוב אותי. אני שונא את זה שיצאתי נביא, אבל התגשם לי כל פחד. לפחות הגיע פורים ואפשר להתחפש ביחד. זה מצחיק אותך? איזה מטומטמת. תקשיבי, קניתי לנו תחפושת מטורפת. קניתי לי פאה של אלזה, אחרי שבוע שאני מחפש. את נראית בולען היפה שלי, נו, את לא צריכה להתחפש. למה את לא מחייכת? יהיה כיף, יהיה מצחיק. אני לא יכולה לתת לך את מה שאתה צריך. על מה את מדברת? אנה, תחזרי, לאן את הולכת? אנה? פאק, אני נתתי לך הכל ואת השארת אותי בלי כלום. אני מצטערת שקשה לך, אבל זה לא סבבה לשלוח הודעות כאלה ולעשות לי מצפון. חוץ מזה, גם אני צריכה זמן להחלים.
אני מקווה שיהיה לך רק טוב, ובהצלחה בהכל. כמות הלילות שלא ישנתי בגללך היא אינסופית. פעם הייתי יהלום, היום אפילו לא תכשיט. השארת בי צלקות שארגיש מה זה כאב. שרפת לי את השמחה ורק אז עברת ללב. קראת לי נשמה ואז קראת לי את הנשמה, ולא עשית לי הנשמה ובטח לא מפה לפה. קוראים לי משוגע, חושבים שאני עוזק, כי כשהלכת לא נתת סיבה וזה הכי קשה. קשה להגעת בשמיכה, כי את הדמעות ניקיתי את הענקי, כי תתת את התקווה ממלוכלך הפך יפה. לקום מהמיטה מרגיש נצח בקטטה, שאני רק אחד מול כל כך הרבה. לעמוד הפך פתאום למטלה, כי כשאני לא איתה מנשיפה מתמוטט. ואם רק תדחוף טיפה זה יעזור להתמודד, אני מודה. קיבלתי עוד פתאום אני קולט, הייתה זאת אהבה, לא אהבת אמת. רצחת אותי, השארת אותי מת. רצחת אותי, השארת אותי מת. וכמה שאהבת אותי, לא אהבת באמת. את לא שולחת הודעה כי זה כמו הודעה ברצח, וביקשת סליחה אבל סליחה הפצע לא סולח. את לובשת את הבגדים שלי כדי לזרוע מלח, את הרסת את החיים שלי כי אותך אני לא שוכח. חשבתי אין יותר כואב מזה, וכל פעם זה חוזר ומפתיע אותי מחדש. עכשיו לומד לחיות עם משקל על החזה, עם דיכאון שלא עוזב ועם רצון לשלוח דש. מחשבה שזה יישאר משאירה אותי מטופש, מאחר הסכר מרצה אדם חדש. לא תתני לי נשיקה ולא תהי משקית שאני מותש, אולי רק ממטרות כי אין לך מטרות ממש. רצחת אותי, השארת אותי וכמה שאהבת אותי, לא אהבת באמת. אבל ייגמר הטקס ותבוא התקווה, אני אצא מזה מבטיח, לא לך, לאמא, ויבוא ימים טובים כבר. רק שיבוא ימים טובים כבר. כי עבר חודש אין לי חופש ואותי את לא זוכרת. אני נשאר במקום, את רצה מרתון, לא נופלת. פעם באה שנדבר יחיה עם מישהי אחרת. פעם באה שנדבר יהיה מאוחר מדי גברת. מאוחר מדי גברת. מאוחר מדי גברת. שלושה חודשים עברו מאז הפרידה. לא מרגיש לי ככה. מצד אחד המרחק בינינו הוא אלפי שנות אור. אני לא מבין איך אי פעם בכלל היינו קרובים, את לא דומה בכלל למה שהכרסתי לך. אני גם בקושי זוכר איך את מרגישה. אפילו המראה שלך מעומם לי. אנחנו עולמות נפרדים, לא קשורים. המחשבה עלינו כזוג היא בדיחה טובה מאוד. ומצד שני, כואב לי כאילו זה היה אתמול. כבר 3 חודשים, כלומר אני מצליח לישון. ואם אומרים את השם שלך אין לי דמעות יותר, ואני אפילו מרגיש שאני מעכל את המצב. אבל הכאב חונק אותי. חונק חזק. אני מרגיש חלש וחלוד. פרידה זה כמו חישגד. זה אתה עם עוד קצת עצב. תעשית עבודה טובה מאוד בשביל להרחיק בינינו. חשבת שהקרבה בינינו תעשה רע, אז חסמת אותי בוואטסאפ ובטיק טוק. מוזר ממש, כן? טיק טוק. אני לא מלא בכלל סרטונים. וואטסאפ אני מבין, גברת, אני תמיד אהיה פה בשבילך, אבל טיק טוק? מה לא רצית שאני אראה? את האגואיסטית הכי מתחשבת שהכרתי. עכשיו יש לי דמעות. עכשיו אני לא מצליח לישון. אולי לשמוע את השם שלך זה אפשרי, אבל לכתוב עלייך זה קשה כמו הלב שלך, טיק טוק? מזל שאחרי איזה חודש הורדת את החסימה בטיק טוק. ועכשיו לפני חודש הורדת לי עוקב באינסטגרם, אבל לפחות היה לנו חודש טוב באמצע. הבעיה הגדולה היא שמאז שהורדת את החסימה, כל פעם שאני נכנס לטיק טוק, השם שלך זה הדבר הראשון שקופץ לי. מציץ לי הרגע ונעלם. זה מוזר ממש, כאילו אני נכנס לאפליקציה, רואה את השם שלך, ואז שנייה אחרי זה השם שלך מתחלף במשהו אחר. עד כדי כך הסינים שונאים אותנו. פשיסטים, מטומטמים, שונאי אדם. לעשות לי את זה, זו תקיפה ברמה מדינית, ואותנו מאשימים ברצח עם? הסינים הם הפושעים הכי גדולים.
כל פאקינג פעם שאני נכנס, את מופיעה ונעלמת. שלא יהיה לי הוכחות. שיחשבו שאני משוגע, אז גברת שם קופץ. ניצחת. בסדר, יסינית מזדיינת, העיניים מלוכסנות. אני מוותר. אני אמחק את כל האפליקציה רק כדי לא לראות השם שלך. אני שיקרתי. השם שלך עושה לי דמעות, ואנחנו קרובים אי פעם, ואני מריח את האבל פה שלך מרוב קרבה. אני מוכן לוותר עלייך. לשחרר. לזרוק את הטלפון לים, לעשות הכל חוץ מהפתרון הקל. שזה לחסום אותך. אבל אני בחיים לא אחסום אותך בטיקטוק. כי לא משנה כמה יכאב לי, אני פטריוט. אני אוהב את המולדת, אני ציוני. ואני לעולם לא אהיה סיני כמוך. בזמן האחרון אני פגוע. תקופה ארוכה שאני לא רגוע. מרגיש לבד, עשו ללב שלי פיגוע. יותר אני כבר לא נגוע, והמחלה כבר לא מתפשטת. הלב צריך לנוח כי המחשבה משוטטת. והלוואי ויהיו לי קצת תשובות, כי יהיה לי חיוך ברגע שנפסיק להיפגש בחלומות. גילית לי את הסוד הלא סודי שמזמן ידעתי, לא אהבת אותי כמו שאותך אני מאוד אהבתי. רצית לקחת אבל לא מספיק נתתי, השתנת לקבר בהזכרה שלי. השתנית, עשית קרה, נהיית אפתית, התנגשת בלב שלי עם הפאצ'י. בוכה בכל פעם ששומע בעצבני, גברים בוכים בלילה, אני מול החברה שלי. כי אני סוג כזה של גבר, סוג של גבר רגיש. אני פיאט 500 שרק עלתה לכביש. אז אני גבר למרות כל מה שאמרתי. שלום כנות נעים מאוד, עכשיו בדיוק הגעתי. ואם סוף סוף הגענו לכנות, כל כלב ביומו וכל כלבה סופה למות. תודה שנתת לי לחוות כל טעות ביחד. תודה שלא נתת לי רגע נחת. סוף סוף הודעות לאקס, את כבר לא שולחת. לפחות לא לאקס הנוכחי. מלא לא אכפת לך ממני, אבל נעלמת גם לאחי. יכל לדבר איתי על הכאב שלך, אבל ברחת לאחרים. הלכת לחבר ידיד עמית, או סתם לצ'אט GPT. ואם להיות אמיתי, באמת האמנתי שאת אחת. חיים מאושרים של שנים, את ברגע אחד מחקת, רק כי הייתי לא מוכן. את הילדה הכי רעה בגן, הילדה שהשאירה אותי לבד. ואם בסוף לא הייתי עם גבר אחר, אז למה אני מרגיש כל כך נפגד? גנבת לי את האושר, את הגרינץ' של השמחת חיים שלי. אוהב את זה שאני שונא אותך חיים שלי, וזה שכל כך אכפת לי זו טעות. פשוט חולה ברגישות יתר ואובססיביות. אוהב להיות קורבן ולא מוכן לצאת מהאזור נוחות. כואב במקום לישון ממתי לכתוב לך נהיה טעות. סמק איך הלכת לי, 5 חודשים של שקט, איך פאקינג לא כתבת לי. פאק אותך כל כך אהבתי, איזה טיפש שעלייך לא שמרתי. איך מדברים כל כך קטנים היה כל כך אכפת לי. אל תשתני, אל תעשני, תהייתי איתי, טעיתי שלא אמרתי לך מספיק תודה. אם רק לא היית מזרזת היינו שורדים את התקופה הארוכה. הכל עליי, הכל בגלל שנהייתי במאי, שותה רק אלכוהול ממאי. לא מזמן הלכתי לישון בחדר למעלה ב7 בבוקר, מחובק לפחית בירה, רואה סיטקום חולם על אושר. ואתמול שמעתי את כל ההודעות הקוליות, רק כדי למצוא אחת סמפה לשים באוזניות. אמרתי שאני לא עושה את זה ושברתי את החוק. סמק איך נקראתי מצחוק. אתמול בכלל לא, אבל היום אני אוהב אותך. ואני עושה את כל האלבום הזה עלק בשבילי, אבל בתכל'ס זה בשביל להיפגש איתך. להשמיע לך את כל השירים באוטו. תבוא מישהי אחרת זה המוטו. ולא סיפרתי לך אבל באו, וכמו שבאו כך הלכו. אז אולי את בסדר ומשהו בי דפוק. ולמה לחשוב עלייך אם מישהו אחר עושה לי שריפה בכל הגוף, ואני שולח לזאת שלא תענה לי הודעה. איזה צביעות. ואולי רק תבואי ותדפקי לי בדלת כל לילה לפני השינה באיזה 10, רק לתת לי חיבוק וללכת, ואז הכל יהיה בסדר. זו לא שאלה של אם אני אראה אותך ברחוב, זה כשאני אראה אותך ברחוב. מה אני אגיד לך? מאיפה לעזאזל אני מתחיל? כמה זמן ידעת שאת רוצה להיפרד ממני? שבועות האחרונים היו סתם איזה תרגיל? למה חסמת אותי יום אחרי שאמרת שתמיד תהיי פה בשבילי? נפרדת ממני ב5 דקות שיחה אחרי חודשים שנתתי אהבה, ניסיתי להצחיק אותך אז חטפתי דקירה? למה חברות שלך מספרות שנפרדתי ממך? למה הן אומרות שבך אני פגעתי, שאת זאת שהודעת לי שעכשיו אני הולך, עכשיו, פתאום, בלי הקדמה או רקע לסיפור, בלי הסבר, בלי לדבר על מה שאת מרגישה? השארת אותי לבד וזה ברור, הכאב חונה כל יום, יש לי צלקות פתאום ובגללך הם בצורה של אישה. מה אני עשיתי? עד כדי כך הייתי נורא? את מתביישת בי?
רוצה למחוק את הזכר שלי ואני עוד שומר ממך מכתב במגירה, את רעה. ואלייך בחיים לא אתקרב. כי ככה זה יהיה הכי טוב. רק מקווה להספיק לומר לך את כל זה. בפגישה אחת ברחוב. אתמול היית פה, היום כבר נעלמת, לא חיסנת לפני שהדבקת אותי במחלה. עצוב בכל המדינה מאז שעזבת, איך לא אמרת שעם הבובה שלי את ישנה. התחלתי לכתוב עלייך אלבום למחרת, ועוד מעט כמעט עברה שנה. בשבילך קניתי מיטה יותר גדולה, זה לא במקרה, אני ישן באלכסון בכוונה. יש אלבומים שאני כבר לא שומע, סרטים שאסור לי לראות. בחצי מגוש דן אני לא מסתובב כבר, זיכרונות שלנו ממלאים את הרחובות. בדודה שלי קנתה הבושם ביות אורח, אז הפסקתי ללכת לארוחות משפחתיות. איך זה יכול להיות? היינו אמורים להיות ביחד לנצח, אבל עשית את הטעות של החיים שלך. מתמודד עם הכאב, לא כמוך, לא בורח. הייתי הבן אדם הכי שמח, במקום להתגלגל על הדשא ולצחוק כמו ילדים, במקום לעשות עלייך הייתי משמיע לך שירים. את האישה הכי מצחיקה שאני מכיר, ועשית לי חיים כל כך עצובים. לדבר איתך זה כמו לדבר לקיר, כי את לא את כשזה מגיע למעשים. הלוואי והיינו יכולים מחדש להכיר, ואז לעולם לא היינו נפרדים. אם היום היינו ביחד היינו כל כך מאושרים. אני לא זמר, זה הזיכרונות שלנו שרים. ואיזה מוזר שהיית האהבה הכי גדולה של החיים, וזה נגמר. היום את כבר לא אהבה, את העבר, את אכזבת נעורים. יש אלבומים שאני כבר לא שומע, סרטים שאסור לי לראות. בחצי מגוש דן אני לא מסתובב כבר, הזיכרונות שלנו ממלאים את הרחובות. בדודה שלי קנתה הבושם ביות אורח, אז הפסקתי ללכת לארוחות משפחתיות. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אני פחדן. אני מפחד להתייסר, להתמסר עם האחת שאיתה אני רוצה להתאשר. אני מפחד להתמכר. אני מפחד למכור את העקרונות שלי, לצאת פתחן מרוב שאני פחדן ושכולם יצחקו עליי. אני מפחד מהתחייבויות קודמות, צ'קים דחויים, מהפחד מדחייה שבגללו אני לא מציע, אני מפחד להציע. אני מפחד מהחרטה, מהחתונה, האם תהיה או לא תהיה, האם להיות או לא להיות ומתי לספר, ומשייקספיר שסתם נראה מפחיד כי לא ידוע אז איך להסתפר. אני מפחד שנזדקן, שהגוף לא יהיה עמיד. אני מפחד להתמיד, להרגיש כלוא בתוך קופסה, לעשות משהו אחד בלי אפסה. אני מפחד להשתמש בטריקים זולים של כתיבה, כמו מה שאני עושה ברגע זה. אני מפחד מהרגע הזה, ומהרגע הבא, ומכל הרגעים ביממה, ולהתעבר, ולשכוח מי אתה, ולאבד את השמיעה, ולאבד הורה, ולאבד אותך, ולאבד אתכם, ולנתק חיבור, ולאבד את הדיבור, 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 ולאבד את הדיבור. אני נשכב על הגדר כשאת בונה בניינים. גם עליי את חושבת וכואב לך לפעמים? כי כולם עצובים, ורק את שמחה. החלום הכי רטוב שלי הוא לקבל שיחה. איך מפסיקים ברגע בלי תקווה של הפסקה? הלב שלי התפוצץ ולא נכנסה בו אף סיכה. נתתי לך אמון ואת הפרת את השבועה. כל יום היה חג, עכשיו כל יום שבעה. את אוהבת את אהבת הרנג, אז נתת לי פסק זמן בלי הטעם.
כלומר נעלמת לי כשהייתי זקוק לך יותר מאי פעם. אני כבר שנה מעיל על הגב סוחב, כי ביום הראשון של הקיץ הפלת עליי מבול של כאב. סוף סוף הגיע חורף, ואי אפשר להתווכח, לא ולך, יש בדיוק, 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 בדיוק את אותו ריח, וגם למתאר אוויר. אז אני מתאפק כבר נצח. אני לא בדיכאון, פשוט נזכרתי בך. היינו אמורים צמד מילים מלוכלך, היינו אמורים לטוס לאוסטריה, ספרד, ברלין, לסחור דירה עם כלב ולחיות כמו אמנים. אבל שמת קיר הפרדי, והוא יותר לא מלקק לי את הפנים. כשהופעתי עם מיכאל זה עשה לך לא נעים, ואין על מה להתווכח. הדשא של השכן שלך היה יותר פורח. הנעשה הוא היה פחות רגיש, אז נסעתי אליו ובדרך דרסת אותי בכביש. אני אלרגי לאגוזים והתאמי, איך הצלחת להרוס לי אפילו את המבטמי? גם אם אצרח עלייך 10 שעות זה לי לא יימאס, כי הלב שלך הוא קרח שאף פעם לא נמס. ויש לי סוד ששמור רק לך, אני שונא את כל מה שלא אהבת בי, ואוהב את כל מה שהשנאתי בך. את יותר לא מכירה אותי באמת, כי ביום שהלכת כל דבר שאהבת בי מת. אני מפחד ששוב תופיעי לא בזמן, ותקחי ממני עוד חתיכה של אושר. וכשאת באה את מאשר הסימן, את הזהה שאני קם איתה בבוקר. את כמו שיעור חנג, ועוד יבוא החדר כושר, אני עוד אמצא את האושר. ואת עוד תתרפי, את ילדה כאובה שהכיבה, ולמרות זאת את תהיי אחלה של אמא. ואת גם אחלה אחות, גרמת לי להרגיש בטוח, רק כדי שתוכלי לקחת הכל. הלכת מהר, למה לא יודעת, לא נתת סיבה. כשהיום עובר אני לא נרגע, אני רק חושב על החורף הבא. יבוא היום שהעיניים יתייבשו, הלב ישלם שור וישן בלי דאגות. אבין שאני לא מת ואת האמת זה רק צלקות, ויקבל טיפול כולל מאלף מקעקעות. הצלקת תהפך חיוך, לא יהיה לכלוך ברחובות. אדם זה לא גיגרש ותלמדי מטעויות, כמו יש חמה אל המחבת קרה מה שצריך לקרות. ואת לא יכולה לתת לי את מה שאני צריך, כן צריך מישהי אחרת. אחלה פרדוקס יצרת פה, מה את אומרת? עלי העץ הנעים בסיבוב מסמנים שהלב הוא הדבר הכי חשוב, ולפעמים הוא למטה ולפעמים הוא למעלה. כלומר לפעמים הוא נח ולפעמים מסתובב, לפעמים מאוהב ולפעמים שברון לב. השאלה היא מה קורה בדרך, מה אתה מרוויח מהמסע לתוצאה? האם מי שקרא את הברך לא יקבור את גופו באדמה? שהתשובה תהיה לא. אבל אני עוד לא שם, אני פה, אני מוכן, כך חשבתי. אבל הנפילה היא יותר מסוכנת מכמה שנזהרתי, כי אין תשובה אחת. יותר כמו אין מה לשאול. כי חיים בלי אהבה הם חיים בלי מכשול. בלי לעבור את המכשול. אם בסוף תתמיד תהיה מיומן. הלב שישבר ישיר סדק יותר קטן. כנראה שהעץ כבר בחר, שלא להפסיק לנסות. אז התשובה לא משנה, כי אין מה לעשות. בסוף הדרך, בהסתכלות לאחור, גם בשיא העצב, תמיד מגיע אור. והדרך לאהבה לא סלולה ככביש. בדרך לשברון לב היא כמו צניחה חופשית. צניחה בלי מצנח, כשלמטה מחכה כרית. אבל הזמן אוויר זה הזמן הכי מפחיד. כי הכרית כל כך קטנה וכל כך רחוקה, שלא משנה כמה מהר תצנח, לעולם לא תדע אם תצא מזה בשלום. ואתה לא, כי זה יהיה כואב. גופך יתרסק על אדמת האספלט, אורך יצרב. אבל באופן קסום הכרית תרכך את הפגיעה בלב. זה כל כך כואב, אבל לא בלתי הפיך. זה נורא להתאהב. וגם נורא לבד להמשיך. זה נורא כך ונורא כך ונורא בראש. לכן הוא החליט לצנוח. החליט שלא להחליט. הנורא מכל זה שהיורה היא מי שאהבת כל כך. והאמת הכואבת היא שממש מאחורי היורה מחכה יורה. והמעגל חזר להתחלה. שבו כולם כואבים. כי כולם אוהבים נורא. אז כשהחיים נעים בסיבוב, אין לך ברירה. אז מה עדיף להתאהב? שלפחות לצניחה
תהיה מטרה. טוב, אנחנו נסביר איך משחקים במשחק חלומות. זאת שיר הבת שלי. כנראה שזאת אשמתי אוקיי, אפילו זאת שבאה אחרי שבועיים ונעלמה גם כן. יחד עם כל מי שאהבתי, נשארנו רק אני, אנוכי והמשפחה שלי. לא מתגייסת ועדיין אשת חיל, דפקת אותי כמו כלי מייל, גרמניה של הייל ויאללה ביי. רבים מאוהבים מחפשת פייט, קנית לנו לפלט ואז עזבת בית. מחפש לך ברחוב עצת מהקשר עין ועוד אין לי תשובות בינתיים. אבא אמר שמעולם לא ראה לב כזה שבור, בטוח לא נשבר לו הלב, זה די ברור. לא מצטערת ועבר עוד יום כיפור, מצטערת על הכל, על מה בדיוק צריך בירור, על מה בדיוק הבטיחה שזה יותר לא יקרה. אמא לא נרדמת כשוב שומעת אותי בוכה, ואחי לא מזכיר אותך אולי גם לא קשה. השם שלך מתחרז עם הכאב שלי, כל פעם ששומע אותו מאוד קשה לי. הלוואי והייתי קצת יותר אדיש, יצא לך נחס, שברת לב לגנגסטר רגיש. נעלמת במציאות הזאת וקרת בחלומות, ושם אנחנו או רבים או מאוהבים עד כלות. לפעמים את מאוד רע, לרוב יש רגעים טובים, אני תמיד מתעורר ותמיד זה נוראי, כי למרות שאף אחד לא יאהב אותך כמוני, לעומתו לא הצלחתי להרוג אותך בחלומות שלי. מקווה שלמדת ויותר לא תפגעי, קיוויתי שנתחתן, היום מקווה להחלים. כתבת לי שהשם שלי עוד עושה לך פרפרים, ושנהיה ביחד עד לפחות גיל 80. אבל שרפת את המכתב, שיקרת שקר אכזרי, ושיקר לי אני חושב עליך היינו נדבקים. ואז חום צורף צורף לי את החיוך על הפנים, חום צורף צורף לי את החיוך על הפנים. זהו, זה כל המשחק. לגבי המלכות חשוב רק לזכור שכאשר יוצאת מלכת הורדים לוקחים עוד מלכה, ומלכת החתולים ומלכת הכלבים לא יכולות להיות ביחד. הצחוק מרפא. ואיזה קורה הזה שהכל מסביבי קורס. החיים מחליקים על בננה. ואיזה כיף זה ליפול, כי גם ככה לא טוב לך למעלה. וצריך לצחוק על הכל, כי החיים קורים. ואני קרוע, גזור, ומחכה שמישהו יחבר אותי בחזרה. והסבא, שמחובר למכונת הנשמה, צוחק מהבדיחה הכי לא מצחיקה. שהיא הוא. הצחוק מרפא, מתקן, ואני שבור דפוק. צחוק יש, אבל אין חיבוק. צחוק מרפא, אז אני רפוי. נינוח, שקל לשכוח שאני נופל לאחור, מתנפץ על הזכוכית, מנגבת על החלוכית, תזכור. שהצחוק מרפא הכל. וכל בדיחת טוק טוק מזכירה לי לא לפתוח את הדלת לזרים. וכל בדיחת קרש מזהירה אותי מליפול לקרשים, ואני הכי בריא. כי החיים שלי הכי מצחיקים. יש בעיר שלי ילדה שכל חיוך שלי הפרה, קוראים לה כאן אקדח כי בסוף תמיד יורה. אני מוכן להישבע שהיא הילדה הכי יפה, מרסקת לבבות למאוהבת מתחזה. יש בעיר שלי ילדה שמסתובבת לבדה, מחפשת קורבנות שיתנו לה נחמה. את הילדה הזאת אהבתי בעוצמה הכי גבוהה, הדבר הכי טוב שקרה לי וגם הכי רע. נתתי אהבה ובחזרה קיבלתי בלוקים, שם שלה הוא לוקי במיתולוגיה נורדית, ובעברית קוראים לה אקסיט מיתולוגי. האקסיט המיתולוגית תדאג שלא תרדם, תדאג שתבכה, שהשמחה תיעלם. האקסיט הזאת חיה במחשבות, מרמה לך את הלב, מסלף את העובדות, תפגוד לך בנפש, שלי נתנה לה גם מכות. איך החברה הכי טובה שלה נתנה לזה לקרות. לא מוותר עליי. זה שלא אהבתי זה ברור לי, לא ברור למה שיקעת על זה כל כך הרבה זמן. חסמת באינסטגרם אז בפייסבוק אתה one views שלי. כל כך הרבה זמן ששתקת בכל רגע הכי קטן. יש משהו שתדעי וזה חשוב לי, תדעי שאם יקרה משהו אני תמיד יהיה פה לעזור. הלוואי שככה היית גם בשבילי, והלוואי שגם זה יעבור. לא מוותר, לא מוותר, לא מוותר עליי. לא מוותר, לא מוותר, לא מוותר עליי. היי אקסיט מיתולוגית, מה השתנה? מה עשית בכל יום ורגע בשנה? איך את חיה עם עצמך ואיך את ישנה? אני שואל ברצינות, לא רק כדי לזרוק אשמה. מפחד לשכוח ממך אבל להישאר עם התחושה, והלוואי ואשכח כי כרגע זה נורא. לא יודע איך אחיה כשיבוא האקס הבא. אקסיט מיתולוגית יש לי בשביל יחידה. איך אתה אקסיט המיתולוגית? אם אתה אקסיט היחידה.
ורק אני מרוב אהבה שותק. כי וואי אם הייתי מתחיל לדבר. אם הייתי מול כולם צועק זה אולי היה מתחיל באהבה, אבל ממש לא שם הייתי עוצר. אז אני מתוך שנאה שותק. כי וואי אם הייתי מתחיל לדבר. ורק אני מרוב אהבה שותק. רק אני מרוב אהבה שותק. שמע, די אמרת עכשיו זה 5 מילים לפחות. ורק אני מרוב אהבה שותק. רק אני מרוב אהבה שותק. שמע, מה זה אהבה? איתה זה כמו לאהוב קקה. אהבתי אותה כמו שלא אהבתי דבר בחיים שלי, ובוודאות אני לא אהב ככה. מרוב אהבה שברה לי את הלב. ולא בדרך קלה או חתן, היא עשתה את זה הכי כואב, אז אני... שותק. שמע, הייתי שמח לדבר איתה, אבל היא לא פה. חסמה ונעלמה, כאילו אני משהו לא טוב. אם לא הייתי מוכרח לשתוק, הייתי ילד שלא שואל, אז אתה מתבלבל. כי אני מרוב אהבה שותק, אני מרוב אהבה סובל. אז חברה שלי נפרדה ממני. ברגע של חולשה, שאם זה ייגמר, נגמור את זה יפה. אני יודע, ואת יודעת, כי אתמול היית שונה. השם שלה יהיה כתוב לי על המצבה, כי זאת היא שהרסה הכל, וגם זאת שנעלמה. יש גם את זאת שבכלל לא רצתה, וסתם בלב שלי שיחקה. כשהוא היה פרוס על מגש להנאתה, ואני כל כך דפוק, אז מה בי בכלל ראתה? עוד מעלתה, המושלת על כל מה שרע לי. בטיפול הסבירו לי הכל, אבל שכחתי. אני רק מנסה להרגיש טוב ושלא יהיה לי כואב. אני לא מצליח. לא מצליח לישון או להתחיל לסלוח. ואני אומר שאחרי שאלבום יצא זה יירגע, אבל פעם אמרתי שזה יקרה אחרי שאקליט שיר. תיארת לעצמך מה בכלל תעשי לנפש שלי באיך שהתנהגת? לזוגיות את בן אדם לא כשיר. בכלל אכפת לך ממני? היית עושה את זה שוב? כי אני בחיים לא הייתי. לא חשוב. את מתגעגעת אליי, מדברת עליי, כותבת עליי, חושבת עליי? או שרק אני עלייך? את חושבת שבגלל שאת לא רואה אותי או שומעת ממני, אז הצלחתי לחיות בלעדייך? את אחרי יום אחד כתבת לי שאת צריכה להמשיך הלאה, ושלהפסיק את הקשר זאת ההחלטה הכי טובה. היא אגואיסטית. למה זה היה לך כל כך קל ולי זה כל כך קשה? נראה לי ככה אני אקרא לאלבום. כי אם אני אומר לך את הדברים האלה את לא מפנימה, אבל עם זים חרוזים ומנגינה, וואו, איך זה חודר פתאום? לא מציק לך שלא הצלחת לעזור לי? שאת לא עוזרת לי גם היום? הפתרון נמצא אצלך איפה? אני עומד ערום ולא רואה אותו. אבל את רואה, לא? אז פאקינג תצרכי אותו. נרדם ומתעורר לתוך סיוט. רביד אמר שלכולם יש אוהב דמיוני, לצערי, שלי קיימת במציאות. ואני יודע בדיוק כמה לא אכפת לך ממני בכל רגע שקיים, כי אני קורא מחשבות במקצועי. כלומר קפץ לי פוסט שלך מחוף הים. אני בסדר גם כשהעולם הפוך, אני לבד ואת לא תתני חיבוק. חוזר בסוף היום למיטה שפוך, הלוואי ואקבל היפוך. לנפש שלי מגיעה קצבת נכות, אקבל מכה אבל אדע מיד לקום. אקבל דקירה שבעצם היא חיסון, כי פעם הבאה שירצחו אותי יהיה לחיים שלי כיסוי. לאן הברווזים בוכים כשהאגם מלא דמעות? לאן עפות המחשבות בהיעדר שינה בלילות? איך לצאת מהעדר שבאמונה עיוורת מתנהג לא בסדר אבל יש סדר לפחות? והבטחת שבמשבר תהיה פה את ולא אחרת, אבל ברחת שחוויתי את המשבר הכי גדול. בת בבום ובבום נתת לי ליפול לבור. עכשיו צריך איזה סולם, איזה חבל, איזה יד, שלא ארגיש לבד אבל קברת אותי עם דחפור. אני צריך חיבוק חם, תפיחה על השכן ואותך, ולא אסלח לך שהלכת ואת כבר לא פה. לא פוטנציאל לחיות ביחד, לא חיים ללא פחד, לא חיבוק שנמשך לפחות 20 דקות. מכות. שפת האהבה נחזבת, שפת האמת, לכל הפחות שפת המת המדמם.
מכות. זה כואב לאהוב לכאוב. כמה שזה כואב, ככה טוב. שפת הרחוב. וברחוב שלך נותנים מכות ולא מבקשים סליחה. נותנים מכות, אבל לא נותנים לדבר. נותנים מכה ועוד מכה ועוד מכה. במקום מכה אחת ואז הסבר. ברחוב שלך אחרי המכות נעלמות כל התשובות. ואין מקום לשאלות כי הדרכים כולן חסומות. וכל המיקרופונים על מיוט. ומאוד קשה לי עם אלימות. וזה לא טוב. כי כשלא נותנים מכות, יש זמן לכתוב. כשהייתי קטן היינו משחקים במחשבון אהבה. אבא זה משהו קסום. מצד אחד מחשבון, מצד שני אהבה. הפכים. אבל אומרים שהפכים משלימים. אז שמו את השם שלי עם נועה. ההפך הגמור ממני. זה יצא 95%. ואני יודע שזה חרטה ולא באמת, אבל אי אפשר להתווכח עם המספרים, התאמה כמעט מושלמת. ואולי כל השונות בינינו מסתכמת סך הכל ב5%. ואיזה גדולים ה5% הקטנצ'יקים האלה. מרחיקים אותנו שנות אור מהאהבה. ואיזה נחמד יותר היה העולם שלנו, אם היינו מחשבים הכל במחשבוני אהבה. אבל איך אפשר לאהוב את הבנק שלי, כשאני מחשב את החוב הקטנצ'יק הזה שמרחיק אותי שנות אור מלאהוב את הבנק? וזה קשה לאהוב את הבנק. כי לא משנה כמה כסף אני מושך ומושך, הבנק לא מושך אותי. אבל עדנה מהבנק דווקא כן. ופתאום אני מבין שעדנה ונועה מאוד דומות בשוני שלהן אליי. ואולי יש בינינו 5%, אבל גם אני לא 100. כי אין 100. ופתאום ה95% האלה ממלאים לי את הלב. ואת האמת שאין לי עדנה, ולא היה לי נועה, ואני מתקשה למלא את הלב, אז אני ממציא לי עדנות ונועות כדי להרגיש שלם. ואני בחיים לא ארגיש שלם. ואני אמשיך לנסות. לחשב אהבה. את כל כך הפכפכה, מאוהבת, הפכת זרה, וגם אם יש כלפי חמלה, עוד מעט יהפוך שנאה. מפחד שתשכחי כמה פגעת וזה יחזור בחזרה. אסון מירון יהיה היום שננסה מההתחלה. יש לך תשובה לכל שאלה, חוץ מלמה נפרדת ואיך כל זה קרה, דו-קוטבית. כל יום השתנה, הייתי לך כיסא מלכות, הפכת אותי למשתנה. את כל כך לא יציבה שככה בקלות מועדת. לא היית עושה לי את זה אם באמת היית אוהבת. פרשת בשיא, אני פרש בודד שקצב אותו נשיא. מתיאטרון רמת גן ישר לתיאטרון רוסי. בבית צבי לא יאמינו למה שסיגל עשתה לי. כי את פריסיליה קשתי, ללב של ילד רגיש. את נחש של עץ הדעת שפיתה והקיש. את שקרנית פתולוגית ומכירה את ההגדרה היטב, את כל מה שלא רציתי שיקרה, את הסיבה שאסור להתאהב. לקח לך שעה לעבור מזה, אני כל החיים בטיפול יישב. את אחת מ10 מכות, עשית לי מכת בכורות בלב. את והמצפון שלך הלכתם באותו ערב. כי באותה שעה שעזבת, ישר דיברתי איתו. לימדת אותי איך לעשות נשימות ולהירגע בשביל כל פעם שאחשוב מחדש על השעה הזאת. וגם שאחרי חצי שנה בכניסה לבר ביקש סליחה, אפילו 10 ממה שעשית לי זה פאקינג לא כיסה. גם 1000 אלבומים ואיפי לא יכסו את הפגיעה. ואיזה שאלות יש לך לקלוד, תהי בריאה. אם הדמעות שלי היו כסף היית עושה פאקינג קופה. אם הכל היה בסדר למה נטשת אותי בחופה? מוסרת לי דש עם דרכה, אבל לי אין לך אומץ לכתוב. מפחדת שזה לא יעשה לי טוב, כבר אין לי לאן לרדת. לרצוח אותי לא היה לך אכפת ועכשיו את מפחדת. דש ממך מרגיש כמו דפיקה שקצינת נפגעים בדלת, שאפילו לא נכנסת, רק דופקת והולכת והורסת את הבית שלי. כולם אמרו לי שהשם שלך הוא נבואת זעם, היום אומרים איך פאקינג לא הקשבת לי. גרמת לי להרגיש מטומטם, שבסיכוי שמי שאיתו אהבתי האמנתי. רמסת לי את האמון בבני אדם. אני מספיק עצוב בשביל כולם, ואני יודע שאת לא מתחרטת, כי אחרת לא היית חוסמת, את הנפש לא היית רומסת. מה שלומי היית שואלת, כל כך הרבה כאב יצרת לו רק היית חושבת. גרמת לי להרגיש חשוב, ואז לי ולשי לעשות לך אצבע משולשת, כי את לא תנשקי אותי שוב, ואני לא אכנס לך שוב בדלת.
כל מה שהיית צריכה זה רק לגשת. האלבום נכתב עלייך, ולא על שום מפלצת, כי אולי את לא כזאת, אבל ככה בדיוק מתנהגת. הייתי מוכן לתת לך אהבה לכל החיים. הלכת את הלב שלי בידיים וניפצת אותו לרסיסים. בקול גדול. עלק אני רוצה שנתגבר על כל מכשול. השארת אותי בלי תשובות ועם כל כך הרבה לשאול. מלאך קסום שנפל מהשול. היית הסיבה שלי לקום בבוקר. עכשיו אתה סיבה שאני לא מצליח לישון, שאני לא הולך למסיבות, שאין לי יותר תיאבון, שאני לא מצליח לחיות. היית האהבה הכי גדולה שנתנו לי, וגרמת לי להרגיש כמו דייט כושל ביוני. התהפכת ביום אחד, הפכת להיות את ולא אנחנו, אך כמוני יש מיליונים שהיו היחיד שלך, נו. מילא להרוג אותי, את הרגת ילדים שלנו.